תודה רבה לך, שמעון. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. ערב טוב, שלום רב לכם. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9, אחרי סחבת של כמעט עשור. בג"ץ הכריע כי היישוב מצפה כרמים יפונה בתוך 3 שנים. בית המשפט הטיל את האחריות על המדינה וקבע כי לתושבים יינתנו 3 שנים למציאת מקום חלופי על אדמות מדינה. ההחלטה התקבלה ברוב של 2 שופטים, אסתר חיות וחנן מלצר, שדחו את החלת תקנות השוק על היישוב. מיד יהיה איתנו עורך הדין שמחה רוטמן. בואו נשמע מה אומרים 2 ממנהיגי יהודה ושומרון. הפסק הנוראי והמקומם היום של בג"ץ מראה שוב בפעם מי יודע כמה את עמדות השמאל הקיצוניות שמוביל בית המשפט העליון. יישוב שהמיקום שלו נקבע בהחלטה של ממשלת ישראל. הבתים נבנו בהוראת ממשלת ישראל ועל פי התכנון. לפני 20 שנה, והיום מורה בית המשפט העליון להרוס אותם. פסק הדין היום בנושא מצפה כרמים, פינוי והריסה פעם נוספת, הינה תזכורת כואבת שהכלים החוקים שקיימים היום ביהודה ושומרון הם ישנים ולא רלוונטיים למציאות. לדון במקרים כאלה, על פי החוק הירדני והחוק האוטומני, לא נותנים את המענה המשפטי למציאות הקיימת ביהודה ושומרון. כן, ואומרים עכשיו שלום וערב טוב לך, עורך הדין שמחה רוטמן. ערב טוב. צריך לומר, הפסיקה הזו של בג"ץ מגיעה נגד, בניגוד להחלטת בית המשפט המחוזי, בניגוד לדעתו של שר הביטחון דאז בוגי יעלון, וגם בניגוד לעמדת היועמ"ש, שבעצם החליט להחזיק בעמדת השוק, מה שנקרא. תקנת השוק, כן. בעצם צריך להבין מה זה תקנת השוק, נגיד במילה וחצי. הרעיון הוא נועד, כאשר עושים תקנת השוק, כשמה כן היא, לתקן את השוק. קונה אדם רכב מסוחר רכבים במדינת ישראל, גם אם הרכב לא היה באמת כמו שצריך בבעלות, והוא נגנב קודם או זה, אם קנית רכב מסוחר רכבים במדינת ישראל, אתה לא צריך לבדוק יותר מאשר הלכת לסוחר מורשה. אם קנית אותו באיזה סמטה אפלה, זה דיבור אחר. אבל למה תקנת השוק? אנחנו רוצים שבן אדם יוכל לעשות עסקים, ואם מישהו גנב את הרכב, תבוא בטענות למוכר הרכב. כך קיים במדינת ישראל גם בנוגע לקרקע. מי שבודק בטאבו, עושה את הבדיקות, לוקח עורך דין לעסקת רכישת מקרקעין, קונה מקרקעין, קונה דירה. הדירה הייתה רשומה בטאבו על שם הבן אדם שהוא קנה ממנו. גם אם התברר שהיו זיופים ושהיו כל מיני תקלות ושמישהו זייף תעודת זהות, הבן אדם קנה את הזכות בבעלות מלאה, ומי שגנבו ממנו, שיתבע. כשאנחנו יודעים ושומרון, באמת שהמקרה הזה נמשך למעלה מעשור, נידון בבית המשפט. כמעט 20 שנה, הם עלו לקרקע ב-2000, בשנת 2000. הם עלו לקרקע בשנת 2000 כחלק מהסדר מאחזים. כשהשופט ניל הנדל היה היחיד שהתנגד, והוא היה בעמדת מיד. נכון, זה כאן בתיק עכשיו, ובעצם תקנת השוק נועדה לדאוג שאנשים שפעלו בתום לב לא ינזקו. מי שגנבו ממנו יקבל פיצוי כספי, אבל לא ייתכן שאתה תהרוס את ביתך שבנית אחרי 20 שנה, בגלל שמתברר שיש איזושהי תקלה קודם לכן. ביהודה ושומרון, אותו תקנת השוק שעוסקת במקרים האלו, נקרא סעיף 5, זה חוק קצת שונה כמובן, כמו שאמרו פה אנשים, ביהודה ושומרון החוק הוא בעייתי, יש חקיקה ירדנית ואוטומנית וחקיקה צבאית ודין בינלאומי ואלף בעיות אחרות. והדין שונה מעט, אבל תקנת השוק, העיקרון שלה אמור להיות אותו דבר. פתאום בא בית המשפט, במשך כל התקופה, מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, התנגד לחקיקת חוק ההסדרה, והוא טען, אני יכול באמצעות סעיף 5, אותה תקנת שוק, לפתור את מרבית הבעיות. כך הוא הבטיח בזמנו לראש הממשלה, זו הייתה הסיבה שהוא התנגד לחוק ההסדרה, כך הוא אמר. כאשר היו ספקנים, אני חייב לומר, אני הייתי ביניהם, שאמרו, הוא לא באמת יכול לעשות את זה. והנה היום בא בית המשפט ואומר, כן, נכון שעקרונית על הנייר יש סעיף 5, הנשיאה מאירה הערה, דעו לכם שיכול להיות שבכלל סעיף 5 הוא בעייתי וצריך לבטל אותו בכלל, בגלל שהוא פוגע בתושבים הפלסטינים, האזרחים המוגנים. פשוט לא יאמן. ובסופו של דבר לוקחת הנשיאה חיות את סעיף 5, את אותה תקנת שוק, פחות או יותר מוחקת אותה, משאירה אותה לנייר, אבל תקנת השוק תהיה ביהודה ושומרון יום כן, יום לא, היום לא, ותמיד לא. אין שום מקרה שאפשר לדמיין, שאי אפשר יהיה לבטל את תקנת השוק על בסיס פסק הדין של היום. כן, ובינתיים אנחנו כבר רואים את התגובות הסוערות במערכת הפוליטית, פשוט לא יאמן. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך. תודה.
מאות בני אדם ליוו אתמול בלילה את הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, בדרכו האחרונה, לאחר שנרצח אתמול בפיגוע הדקירה בפתח תקווה. אוחיון נדקר למוות בפיגוע והשאיר אחריו אישה וארבעה ילדים. שכנו וחברו של אוחיון ספד לו. היום עם ישראל, הוא אמר, יודע מי הוא היה. אנחנו מבקשים שיתפלל על כולנו. הלל ביטון רוזן כתבנו, בינתיים השבק ממשיך במצוד אחר המחבל. לא, במצוד, בתחקיר של מה שהיה באירוע. אז היום בבוקר למעשה כבר כוחות צהל הגיעו לכפר בשכם, הגיעו לבית המחבל והתחילו כבר בעבודת המיפוי לקראת אמן הלוואי הריסת ביתו בעתיד, שנמצא לצערנו בספק לנוכח ההחלטות ההזויות לאחרונה. באמת הפיגוע הנורא הזה התרחש כאשר מחבל ערבי בן 46 בעצם רצח את הרב שי אוחיון בפתח תקווה אתמול. באמת זה פיגוע קשה. אתמול בשעת לילה מאוחרת הוא הובא למנוחת עולמים בבית העלמין סגולה בפתח תקווה. שם באמת ראינו מחזות קוראי לב, כאשר גם אלמנתו שנמצאת בהיריון וארבעת ילדיו, בני משפחתו וקרוביו, היו נמצאים שם. היום למעשה בני נוער ואזרחים נוספים ניסו להקים מאחז לזכרו, מאחז שפונה בצורה אלימה על ידי שוטרי משמר הגבול, ולמעשה כך הרעיון והמיזם הזה לא יצא אל הפועל. יתרה מכך, אנחנו גם יכולים לבשר שבאשר לאותו מאחז יש כבר כוונות גם של פוליטיקאים וגם של אנשים מהמינהל האזרחי, אולי כן לאפשר איזשהו משהו חלופי בצורה מוסדרת ומסודרת יותר. אנחנו נקווה שיהיה גם בשורה בעניין הלא פשוט הזה. כן, טרגדיה נוראית אחרי שנה יחסית שקטה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. עכשיו להתפרצות הקורונה בעזה שמאיימת להצית אימות עם ישראל. לפי מספר דיווחים בתקשורת הערבית, הנהגת חמאס העבירה באמצעות קטר מסר לפיו אם לא יועבר לרצועה ציוד רפואי, האש תופנה לישראל. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. מה תמונת המצב נכון לעכשיו? שתי תמונות מצב למעשה. תמונת מצב אחת שאנחנו מקבלים ידיעות מגורמים של פלסטינאים וגם מגורמי מודיעין שישנה פיצוץ בשיחות בין הקטרים לבין מחבלי החמאס או אנשי החמאס לדבריהם באשר להעברת הכסף והציוד הנוסף ללחימה בקורונה. במקביל גם גורמי מודיעין ישראלים שאיתם אני מסוחר בשעה האחרונה מדברים על התרגילים שעושים אנשי החמאס. הם רוצים יותר כסף, הם רוצים יותר מסבים, הם רוצים יותר את התערבותם של הקטרים, והקטרים אכן מצליחים לפחות בשעה הזאת להביא לפתרון אחד. הפתרון הוא בדמות אי ירי לעבר שטח ישראל. כלומר, הפרחת בלונים כן, אבל לא ירי. אם חווינו בימים האחרונים ראשון, שני, שלישי, אמש לא, אבל ראשון, שני, שלישי, כן, תקיפות של חיל האוויר לאורך ולרוחב כל רצועת עזה, לא הייתה תגובה של מחבלי החמאס ושל הג'יהאד לעבר שטח ישראל. מה שכן היה, היו הפרחות הבלונים ובלוני הנפץ, 29 במספר היום, אז כך שבהחלט ישנה איזושהי התקדמות, עדיין לא השגה, ועדיין הפרחות הללו נמשכות, גרומות לשריפות, אבל אפשר להסתכל על זה גם בנקודה האחרת, באשר לנושא של אי סיגורים של רקטות לעבר ישראל, כמובן ששום דבר לא מיטיב עם התושבים, אשר רוצים שקט מוחלט בגזרה הזאת. כן, כי נכון, לשעה זו המאמצים להשגת הרגיעה נכשלו. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה, ליטל. תודה. שר החוץ גבי אשכנזי קיים הבוקר מסיבת עיתונאים בברלין עם שר החוץ הגרמני, הייקו מס, ואמר כי ישראל עצרה את מהלך החלת הריבונות, זאת בניגוד להצהרות של ראש הממשלה נתניהו. הנה. I think it's very clear and it's very tangible that Israeli government policy moved from annexation to normalization. I think that's an opening. That's real. That's concrete. As I mentioned, we left the door open for our neighbors. Now it's up to their decision and their choice to join. I think what happened with the UAE, it's a very strong demonstration that only through a dialogue and negotiation we can make progress.
כן, כך היום, והלל בינתיים בליכוד תוקפים את דבריו של שר החוץ. כן, בליכוד אומרים, הניסיון של אשכנזי וחבריו להציג כאילו כחול לבן הביא הסכם שלום היסטורי עם האמירויות הוא מגוחך, וכחול לבן מנגד משיבים, אנחנו מאחלים חברינו בליכוד להפסיק להיות חמוצים ומברכים אותם על קידום נורמליזציה. הקרע בתוך הקואליציה, בתוך הממשלה, אם נרצה לקרוא לכך, עדיין ממשיך. ולמעשה, גם הורדת הידיים הזאת ממשיכה כל העת. מעניין לאן זה עוד יוביל אותנו. הלל, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי העניינים הישראלים העצורים המעוכבים בשדה התעופה בקייב, אותם ישראלים שניסו להגיע לאומן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה אביחי מנדלבליט החליט שלא לפתוח בחקירה כנגד השופט מני מזוז, למרות שטען לכאורה שאין ניגוד עניינים בינו לבין השר אמיר יוחנה, אותו כינה לעומתי למערכת המשפט. הלל, אתה עם הפרטים בעניין הזה? כן, אז שוב ההתנהלות במערכת המשפט מעלה שאלה עד כמה היא תאורה ונכונה ואמיתית. אז כזכור, בשנת 2019, בכנס למשפט בחיפה, שופט מני מזוז, שופט העליון, מתארח, ובעצם מכנה את שר המשפטים לשעבר כשר לאומתי ואף מנמק, שהדבר הזה יכול אף להיות בעייתי. לאחר מכן הוא גם מדגים את הדברים ואומר, נניח, השר לאיכות הסביבה יגיד שכל הירוקים, הם כינה אותם הזויים, אני טועה, אבל מדגים את הדברים לכאורה על שר אחר. ואז למעשה, כאשר אותו שר משפטים לשעבר, אמיר אוחנה, מנסה לפסול את מינויו של היועמ"ש מנדלבליט לממלא מקום פרקליט המדינה, פוסל את אותה עתירה מני מזוז, ולמעשה שר המשפטים אומר שהוא לא יכול לפסוק את אותה עתירה, למעשה כי הוא כינה אותו לעומתי והוא מנוע בניגוד אינטרסים. על כן באותו עת מגיש ארגון בצלמו פנייה לממונה כנגד שופטים, בעצם ממונה על בדיקה כנגד שופטים, השופט אורי שואם, ולמעשה דורש שיפתח בבדיקה על כך שמני מזוז למעשה מסר עדות שקר לכאורה ופעל בניגוד עניינים, ועל כן אתמול חוזר בתשובה לארגון בצלמו, ממלא מקום פרקליט המדינה לעניינים פליליים, כן. ולמעשה אומר, אין בסיס לכך שהשופט ביצע עבירה פלילית כלשהי. עוד כתב הנציב, אין לייחס לשופט אמירת אי אמת בהחלטה המדוברת, ואני משאיר את זה לציבור לשפוט בעצמו אם אמת או לא. הלל, תודה. בצל הניסיונות להגיע למתווה שיאפשר את הנסיעה לציונו של רבי נחמן מברסלב בראש השנה, עשרות חסידי ברסלב הפגינו היום מול מלון רימונים בעיר צפת, שם שוהה ראש הממשלה נתניהו, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. אז איפה עומד המאבק העיקש הזה של משרד הבריאות והממשלה שרוצים בעצם לעצור את אותה רכבת אווירית לאומן? תשמעי, ככל שנוקפים הימים, יותר ויותר מתברר כי מדובר במלחמה או במאבק פוליטי יותר. למפלגת הליכוד יש כ-20,000 מתפקדים, כך על פי הערכות של חסידי ברסלב, והם מאיימים בצורה מאוד מאוד ברורה לראש הממשלה נתניהו, מיקי זוהר, מירי רגב, וגם השר אדלשטיין, בצורה ברורה שאם הם לא יאפשרו להם לחסידים להגיע לאומן במתווה כלשהו, אם לא יושג מתווה, הם ייפרו מהם ויפגעו בהם בקלפיות, בפריימריז הקרובים. כך שאנחנו רואים מאמצים מאוד מאוד גדולים, כמו מיקי זוהר, שממש מתאבד על זה, כנראה בשליחות של נתניהו. גם נתניהו היום מתערב עם המאות העצורים, אותם מעוכבים שעוכבו, חסידים שעוכבו כשהגיעו לאומן, לאוקראינה, וסורבו לכניסתם לארץ. ככל הנראה המתווה כרגע, והוא משתנה בכל יום ובכל רגע, שעד לשבת, עד למוצאי השבת, יתאפשר לחסידים להגיע לאוקראינה, וממוצאי שבת, משבת בלילה, דלתות שערי אוקראינה ייכנסו, יסגרו לכניסת זרים, וגם זה ככל הנראה לא המילה האחרונה. יש עדיין בישיבת קבינט הקורונה ביום ראשון, וכנראה גם שם ינסו לדון במתווים לאפשר את יציאתם של מספר מסוים של מאמינים, של חוגגים לכיוון אומן. אנחנו עדיין שומעים את פרופסור רוני גמזו, פרויקטור הקורונה,
מעביר חוזר ונשנה שזה קו אדום, על פי גלי צהל הבוקר מתקשר שר הבריאות יולי אדלשטיין למקבילו באוקראינה ואומר לו, זה בסדר, אל תיתן לאף אחד להיכנס, אף אחד לא ישים אותך באנטישמיות, גם כולנו בישראל חושבים שאסור להם לצאת לאוקראינה, כך שהסיפור הזה הוא באמת מורכב, ואגב, נדע לך משהו קטן הערה, בכל העולם מסתבר שמתעניינים בסיפור הזה, באוקראינה, באומן, הגיעו עשרות צוותי תקשורת זרים מכל העולם, כדי לסקר את הדרמה הזאת של אחד מהאירועים הגדולים ביותר אולי בעולם בעת הקורונה. כן, זה בהחלט מעניין, ובינתיים אצלנו גם נתוני התחלואה היומיים ממשיכים להדאיג. כן, לא רק שהם הם לא מצליחים לרדת, אלא הם מדשדשים, הם גם אפילו קצת במגמת עלייה, אנחנו מדברים כבר על קרוב ל-2,000 חולים חדשים, גם אתמול, גם שלשום, כאשר אחוז החיוביים הוא 6% לפחות ביממה האחרונה, שזה מספר גבוה יחסית מכלל המאומתים, מכלל הנבדקים לקורונה, ובכלל את יודעת, גם ביום ראשון הקרוב, ככל נראה, קבינט הקורונה ידון במתווה של הרמזור, שמנסה פרויקטור הקורונה רוני גמזו להעביר כבר מספר ישיבות קבינט ללא הצלחה, והוא אמור ממש להתחיל בשבוע הבא אותו רמזור אדום. אבל אם אנחנו צוללים לתוך נתוני התחלואה, ובעצם מבינים שמרביתם המוחלט של החולים החדשים בישראל בכל יממה, הם בכלל לא מגיעים מהאזורים אדומים, כך שגם אם תסגרי אזורים אדומים, תמנעי את הקלויות ותנסי תחת כללי הרמזור לצמצם את אותם פעילויות באזורים אדומים, התחלואה הגדולה לא מגיעה משם. זה אומר שככל הנראה, לפחות גם אני על סמך כל החודשים האחרונים שלמדתי, ואני עוקב מאוד אחרי הנושא, אני לא רואה כל מנוס לעצור את הדשדוש הזה, זולת סגר, כי מציאות אחרת פשוט אנחנו ממשיכים לדשדש ולדשדש. שכמו שאמרת, אבל כמו שאמרת יאיר, גם תוכנית הרמזור עוד לא אושרה, וגם בשבוע הבא התלמידים אמורים לחזור ללימודים, ובינתיים אין מתווה ברור של משרד החינוך. גם התלמידים, זה נראה שאף אחד לא שם על פרופסור גרוטו בממשלה, תראי את שר החינוך, הוא בא, יושב עם דוקטור איתמר, עם פרופסור איתמר גרוטו, יושב עם עצמו, עם אנשי המשרד הבריאות, אנשי משרד החינוך, הוא בעצם מדיר את פרויקטור הקורונה מהמצווה של החזרה ללימודים, וזה קצת תמוע בעיניי, שפרופסור רוני גמזו מאפשר ככה לפתוח את שערי בתי הספר בלי מעורבות אישית שלו. אנחנו רואים, הוא נלחם על אומן, הוא נלחם על דברים אחרים, על מערכת החינוך, הוא פחות נלחם, על ההפגנות בבלפור, הוא פחות נלחם, כך שלא ברור לפי מה הוא בוחר את המאבקים שלו, אבל המתווה של משרד החינוך, שגם עד היום עדיין לא ברור במלויק כיצד הוא ייראה, כיצד הוא יתנהל, גם הוא נעשה ללא פועל תור הקורונה, על פניו כיתות א' ב' יישארו בלימודים כרגיל, כיתות ג' ד' בקפסולות, א' ומעלה יומיים בשבוע, גם התיכונים, אנחנו רואים גם הילדים שלנו, אני קיבלתי את מערכת השעות של הילדים שלי בדיוק היום, אתמול, וראיתי כיצד פתאום יום הלימודים מאוד מאוד התקצר בכיתה א' וב', כך שבאמת זו שנה מאוד מאוד מאתגרת ומורכבת חינוכית. כן, שנה מאתגרת גם להורים, גם לתלמידים, וכמו תמיד מחכים לדקה ה-90 כדי לפרסם את המתווה הסופי. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי הנעים המורכבים שניסו להגיע לאומן ומצאו את עצמם כלואים בשדה התעופה בקייב, בלי מים, בלי אוכל, כבר 24 שעות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. כן, אז בשבוע הבא יחזרו התלמידים ללימודים, שר החינוך יואב גלנט הציג את המתווה שלו לחזרה ללימודים, אבל עוד אין לגמרי מתווה סופי של משרד החינוך, ומצטרפות אליי שתיים בעניין הזה, מוריה זגורי, חברת הנהלת הסתדרות המורים, ולורן פוריס, חברת ארגון ההורים בירושלים, שלום וערב טוב לשתיכן. אני מניחה שההורים נמצאים בסוג של עלתה מוחלטת בעניין החזרה ללימודים. ההורים נמצאים בעלתה מוחלטת, וזה גרוע גם להורים, גם לתלמידים ולציבור בכלל. הנושא של בעצם של התלמידים שצריכים לחזור כבר שבוע הבא ביום שלישי, הוא קריטי, הוא הכרחי. הילדים צריכים לחזור לשגרה, גם מבחינה לימודית, גם מבחינה רגשית. זה חשוב ביותר. צריכים לקבל מידע דחוף. כשאתם בעצם לא מקבלים מידע מבית הספר, כי בית הספר ניזון ממשרד החינוך, ולכן בית הספר גם כולם בדממת אלחוט, ואין שום מידע לגבי מה שהולך לקרות. וכן, זה קריטי שהתלמידים בעיקר, הרי ידוע לנו שהתלמידים הצעירים יחזרו ללימודים, אבל כשמדובר על תלמידים כיתה ה' עד כיתה י"ב, שיש חשיבה לתת להם שני ימי לימודים, זה פשוט בלתי אפשרי. לא ניתן להשאיר אחרי החופש הגדול ילדים מכיתה ה' עד י"ב, 4 ימים בבית, זה פשוט הופך אותם, גם רגשית,
לא כולם מסוגלים ללמוד, כמו באוניברסיטה הפתוחה, לא כולם בנויים בזה. כן. וגם תלמידים שהם תלמידים מאוד חזקים, עדיין צריכים את הליווי של המורים, עדיין צריכים את הליווי החברתי, עדיין צריכים את הקבוצה, את קבוצת השווים. והמצב הזה פשוט בלתי אפשרי, שהכל כאן קורה מהיום למחר. אני גם חושבת שלהורים עצמם, שצריכים ללכת ולהביא תפוקות בעבודה ולהיות מרוכזים, כשהילדים שלהם נמצאים בבית, כן. אני לא חושבת שהמצב הזה אפשרי. אז מוריה, איך באמת זה נראה מהצד שלכם, מהצד של המורים? גם לכם עוד לא לגמרי יש איזושהי הבנה לגבי איך תראה תחילת שנת הלימודים? אני רוצה לומר לך שמבחינתנו הסתדרות המורים יושבת, המשכלית כמעט, מדי יום עם משרד החינוך כדי לדייק את הדברים, לסגור את הדברים האחרונים שעדיין מבחינתנו עדיין מאוד אקוטים כדי שהמערכת תוכל לפעול בצורה מיטבית באחד בספטמבר, שזה עניין המורים שהם בקבוצות סיכון, שזה עדיין נושא שעדיין לא נסגר לצערי הרב. הבריאותם של המורים פשוט בהפקר. אנחנו, המשכלית פנתה מספר פעמים למשרד הבריאות ודרשה, בואו תגדירו לי מי הם עובדי ההוראה שבקבוצת הסיכון. אנחנו נתנו אפשרות שעובדי ההוראה שהם בקבוצת סיכון יקיימו למידה מרחוק. הרי היום בכל המשרדים הממשלתיים ובכל החברות יש בהחלט עבודה שמתקיימת מהבית. הקורונה הזאת יצרה הזדמנות אחרת של עבודה, של למידה. מיטבית אני רוצה לומר. שאני חושבת שאחת השאלות היא לא רק לגבי אותם המורים שבסיכון, כי ראינו מה היה כאן בחודשים האחרונים לשנת הלימודים, ראינו את ההתפרצויות בגימנסיה בירושלים ובבתי ספר, מאות בתי ספר בכל רחבי הארץ. מה מבטיח לנו שלא נמצא את עצמנו בדיוק באותה נקודה? אני רוצה לומר לך שאנחנו כולנו חוששים מהמצב הזה, וראינו את זה גם בבתי הספר של החופש הגדול. ומה שתמוע בעינינו, שבעצם משרד הבריאות לא אומר, למה כיתות א' ב' והגנים לא צריכים לחלק אותם לקפסולות? למה שם זה בסדר שהם ילמדו בקבוצות? אנחנו ראינו, כמו שאת אומרת, יום-יום שמענו שסוגרים עוד בית ספר עם קייטנה של החופש הגדול. הרי לא ייתכן שגננת שיש לה בגן 35 ילדים, שהיא אותה מסכה, היא תרחיק את הילד ממנה, שהיא לא תאפשר לילד להיחבק אותה, שהיא לא, בפרט בימים הראשונים, שזה ימים כל כך מורכבים, לצערנו הרב, גננת שלנו נפטרה, הלכה לעולמה כתוצאה מזה שנדבקה בקורונה בגן. אז אנחנו באמת רוצים, האחד בספטמבר הוא יום חג לעובדי הוראה, אני רוצה לומר לך שבמהלך החודשיים האלה... אז אפשר להגיד מוריה ממה שאני שומעת בין השורות, ששוב תוכרז איזושהי שביתה לפני לקראת שנת הלימודים? המשכלית הכריזה והודיעה כבר מבעוד מועד על סכסוך עבודה בעניין הזה של עובדי הוראה שהם בקבוצות סיכון. אני מצפה... ממשרד החינוך, ואגב נתנו פתרון. קודם כל, בכמה אחוזים, אגב, המורים מדובר? זה בדיוק מה שאני רוצה לומר לך. משרד החינוך, מזה הרבה מאוד שנים, החליט שהוא לא מאפשר פרישה לעובדי הוראה. מרבית עובדי ההוראה שרוצים לפרוש הם אלה שנמצאים בקבוצת הסיכון, וזה יפתור את הבעיה. אנחנו מבקשים שמשרד החינוך, משרד האוצר, יפסיק לגרור רגליים, ידבר בכל רם וברור ויגיד, בואו, חייכם אינם הפקר, חייכם חשובים לנו לא פחות מאלה שעובדים במשרד החינוך, במשרד האוצר, שהם יושבים מאחורי זכוכית, מוגנים, שעובדים בקפסולות, שעובדים מהבית. בואי באמת תגידי לי בכמה אחוזים מדובר מהמורים שהם בקבוצת סיכון. מדובר בערך באופן ככה, בערך ב-1,500 עובדי הוראה, שמרביתם ביקשו גם לפרוש. בואו לתת להם לצאת בכבוד, לא לפגוע בהם. בריאותם של עובדי ההוראה אינה מפקר. אין סיבה שכל סקטור אחר יהיה מוגן, ועובדי ההוראה מותר לזלזל בבריאותם, ולצערנו, כמו שאמרתי, כבר ראינו סיפור טרגי ומצער שגננת שלנו נפטרה כתוצאה מהדבקה בקורונה. איך את מרגישה, לורן, כשאת שומעת בתור נציגת ההורים כאן בירושלים, שאולי תמצאו את עצמכם שוב באיזושהי השבתה לקראת תחילת שנת הלימודים? אנחנו יודעים עד כמה הדבר הזה מכביד, מעמיס, מהווה איזושהי מעמסה כלכלית על ההורים שלא יכולים לצאת לעבוד בהנחה ותהיה שביתה. זה בכלל לא אופציה, זאת אומרת בעיניי זה פשוט שערוריה. הסתדרות המורים צריכה לצאת ממתחם הנוחות ולמצוא פתרונות, ואם צריך לתת לאותם ל-1,500 מורים לפרוש בכבוד, אני בעד שיתנו להם לפרוש בכבוד. אבל בסופו של דבר, אני חושבת שעובדי הוראה הם עובדים חיוניים. מעניין מה קורה עם רופאים,
שהם בקבוצה סיכון, מה קורה עם עובדים סוציאליים שהם בקבוצת סיכון, האם הם מקבלים בזום, האם עובדת סוציאלית שמטפלת במאות אנשים ואחראית לשלומה מטפלת בזום, זה לא מצב אפשרי. זאת אומרת, או שנותנים להם לפרוש, או שמוצאים להם מחליפים, להשבית את המערכת, זו פשוט לא אופציה. זה להפקיר את ההורים, זה להפקיר את התלמידים בתחילת שנת הלימודים. לכן המזכנית פנתה בזמן. תחילת שנת הלימודים, זאת לא הפתעה. עכשיו, אני פשוט באמת פונה למשרד החינוך, פונה למשרד האוצר, אם צריך לתקצב את המורים האלה ולתת להם לפרוש בכבוד, ייתכן שגם חלקם מורים שחוקים, אני לא יודעת. בסופו של דבר צריך למצוא לזה פתרונות ולא על גב ההורים והתלמידים. חשוב לי באמת, מאוד להדגיש שבמהלך לא החודשיים האלה, מערכת חושבת... החינוך, המנהלים, המורים, הגננות, כולם עובדים ימים כלילות כדי להכין את מערכת תחילת השנה ואת קבלת הילדים באופן מיטבי. אנחנו רוצים... שבאמת מערכת החינוך תיפתח ב-1 בספטמבר כסדרה, כי זה יום חג עבורנו. משפט אנחנו לא אחד. רוצים, אבל ניתן מספיק זמן למשרד החינוך לגמרי. ולמשרד האוצר, בגלל זה הודענו רגע, כבר מן הראש. רגע, שנייה, מה שחשוב לי להעביר, לסיום. שאין תנאי מבחנה. גם המורים שמגיעים, המורים הולכים לעשות קניות, המורים הולכים לקופת חולים, המורים חיים בתוך החברה. זאת אומרת, היכולת לסגור את עצמנו הרמטית, ולשמור כן. על עצמנו מסיכון היא בלתי אפשרית. לא ניתן להפקיר את ציבור בורים. התלמידים. הדברים ברורים, לורן פוריס, מוריה זגורי, תודה רבה לשתכם. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו לסערת הטיסות לאומן ואוקראינה שאסרה כניסת זרים וישראלים לשטחה. נמצא איתנו אחד המורכבים בשדה בקייב, משה גרסין, על קו הטלפון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני רק רוצה לציין שזה באודסה ולא בקייב. באודסה, אוקיי. וברוך השם, אנחנו לא מורכבים, שחררו את כולם. אנחנו בדרך לציון של רבי נחמן באומן. בוא ספר לנו איך זה קרה, איך שחררו אתכם למעשה, הייתם, אני מניחה, מעוקבים משהו כמו 24 שעות, נכון? נכון, הגענו ב3:30 בערך בלילה, לפנות בוקר, לאודסה. היינו בטיסה בערך 120 ישראלים, 60 חסידי ברסלב ו-60 ערבים ישראלים עם דרכונים ישראלים. הם עברו כולם בקלות, כל מי שהיה לו פאות וזקן, פשוט לקחו לו את הדרכון, אמרו לו, אתה שב, אתה לא נכנס. עקבו אותנו שעתיים, שלוש, אחרי זה הכניסו אותנו למין חקירות כאלה, כל מיני שאלות. לאחר מכן אמרו שאנחנו מגורשים ולא יכולים להיכנס, העלו אותנו לקומה שלישית בשדה, כביכול בטיסות יוצאות. ושם התחלנו פשוט לשדר לכל הערוצים בארץ את מה שעובר עלינו, שאנחנו בלי אוכל, בלי שתייה, עם יחס לא הגיוני בעליל, ממש יחס מזעזע של השוטרים האוקראינים, שלצערנו הרב אותם לא אכלנו לצלם, כי הם פשוט מרביצים ושוברים לך את הטלפון אם אתה מצלם אותם. אבל בסופו של דבר התפללנו, צעקנו ונשמע קולנו, והנה אנחנו בדרך לאומן, ברוך השם. מה בסוף הכריע את הכף? מה בסוף הביא אותם כן לשחרר אתכם? כי ממשלת אוקראינה אתמול, ממשלת אוקראינה אתמול הכריזה שהיא לא תיתן לזרים להיכנס לשטחה, אז מה בסוף השתנה? אז זהו, שממשלת אוקראינה הודיע שמה-28 לאוגוסט עד ה-28 לספטמבר היא תזכור את גבוליה. לכן כל החסידי ברסלב שראו ושמעו את זה הקדימו ל-26-27, אבל פתאום הגענו והופתענו שגם ב-27 החליטו לא להכניס אותנו. וכל מה שהם ביקשו היה לנו, ביטוח קורונה, היה לנו בדיקות קורונה, היה לנו כסף לפי מה שהם דורשים, הכל, זה פשוט לא עניין אותם. וכנראה, מכיוון שבאמת חוקית, גם מבחינת מדינת ישראל וגם מבחינת מדינת אוקראינה, מותר לנו להיכנס, בסופו של דבר הם היו חייבים. אני יודע שהודיעו עכשיו סופית, שמהיום ב-12 בלילה לא תהיה יותר כניסה לזרים, ואני יודע גם שתל אביב הודיעו על ביטול טיסות, כל הטיסות שהיו צריכות לטוס היום בלילה מבוטלות, אין טסים לאוקראינה. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, משה, אם לא עבר לך בראש, אולי הסיכון הזה שלך, של משפחתך, אולי לא לנסוע, אולי כן להימנע מההתקהלות הזו, זה היה שיקול מבחינתך? לא, האמת היא שזה לא שיקול מבחינתנו, כי כל אמונתנו בברסלב, זה היום הכי חשוב בחסידות ברסלב, זה ראש השנה. אנחנו מודעים לזה שזה לא יהיה קיבוץ וראש השנה כמו כל שנה. אף אחד לא רוצה להידבק בווירוס הזה. כולם פה נשמרים על עצמם. תמיד שואלים אותי, אבל אתה בטוח שלא יהיה? אני לא יכול לנהל את כל העולם, אבל אני יודע שמי שסביבי וכל מי שקשור אלינו, אנחנו מודעים, כמו שאנחנו בארץ לא רוצים להידבק, אנחנו גם לא רוצים להידבק פה, את מבינה? כן. אני לפני שבוע וחצי הייתי באלת ואמרתי לאשתי, תסתכלי מה קורה פה ולמה בתקשורת כל כך כועסים שאנחנו נוסעים לאומן, תסתכלי מה קורה פה בקניונים, מה קורה פה בים, מה קורה פה,
את מבינה, ותראה מה קורה בהפגנות, מה ההבדל, אלפים בהפגנות, מפגינים, צמודים אחד לשני. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אותך אם יש לכם איזשהו כעס על הממשלה ועל משרד הבריאות, שהם אלו שדחפו את ממשלת אוקראינה בעצם לקבל את ההחלטה לנסות למנוע כניסה של ישראלים לאומן. אני אגיד לך את האמת, כעס אולי לא המילה נכונה, אני מאוד מאוכזב, אני מאוכזב מאוד, אבל מצד שני אני גם מבין, אני גם מבין את הפחד, אני גם מבין כל, אני מבין את האזרח שאומר זה לא פייר מה שאתם עושים שאתם נוסעים, כי מבחינתו אנחנו הולכים לסכן את כל המדינה בחזור, למרות שזה קשקוש אחד גדול, במיוחד שעכשיו הודיעו בחדשות שיש 1,200 ישראלים שהולכים להגיע ליוון, שאושרו עכשיו ליוון. כן, אבל אנחנו יודעים שאוקראינה היא מדינה אדומה ויוון לא, אז המצב טיפה שונה שם. כן, למרות שאתה אומר אדם נמצא ביוון והוא חולה קורונה. כן. צריך להיזהר בכל מקום בעולם. כשאני הייתי באילת מאוד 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 נשמרתי, כשהייתי בירושלים במקום מאוד גדול, אין מה לעשות. אני מודע שבראש השנה הזה אני הולך להתפלל במניין קטן, אני מודע שאני לא יתתם את כל הריקודים ואת כל הבלגן שיש בדרך כלל. אבל העניין שלנו להיות פה בראש השנה, העניין שלנו זה להיות אצל רבנו, כמו שהוא ביקש מאיתנו וכמו שאנחנו מאמינים בזה. ואני גם מבין את אלה שלא מקבלים את זה, בגלל זה אני אמרתי לך לכעוס, אני לא יכול. להיות מאוכזב, כי בכל זאת, את יודעת, יש פה כל כך הרבה מהלכים פוליטיים שלא שייכים, כאילו מה אתם עושים פה? כן, אולי, וגם... אולי במשפט משה באמת איך הולכות לראות התפילות, כבר קיבלתם איזשהו מתווה איך יראה שם ראש השנה? אנחנו לא קיבלנו, אבל הבנו שהכל מוכן שם יחסית, הכל די מוכן לקבלת היהודים אלה שיגיעו, גם במקומות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש שם בן אדם, איזה אמריקאי אחד, שמחלק שם אוכל בחינם מהבוקר עד הערב כל התעודות, אז הוא חילק את הכל בקפסולות, ויש שם מסכות למי שאין, וג'ל, ובכל בית הכנסיות, כי הכל יהיה שם מחולק, במיוחד שהרבה מניינים הם גם ככה ברחוב, את יודעת, בשנה שיש בה 50,000 איש, אין מקום להתפלל שם. אנשים מתפללים ברחוב גם ככה, מניינים של 20 איש גם ככה, את מבינה? זה לא חידוש כאילו השנה. כן. רק שהשנה לא יהיו 50,000, כנראה יהיה 5 או 6 או לא יודע. כן, אנחנו נראה כמה יגיעו. משה גרסין, יש לכם נסיעה לא קצרה עכשיו לאומן, אז נאחל לכם נסיעה טובה ותשמרו על עצמכם שם. תודה. תודה רבה, שנה תודה רבה. טובה, חתימה טובה, ננח לכל מצרים, תודה. שנה טובה וחתימה טובה, תודה. השבוע תמה התקופה אותה הקציב שר הביטחון לשעבר נפתלי בנט לארגוני השמאל להגיש את ההתנגדויות שלהם להפקעת מערת המכפלה. חבר הכנסת אריאל קלנר פנה לשר הביטחון הנוכחי בני גנץ וביקש ממנו להורות למינהל האזרחי להתחיל בהנגשת מערת המכפלה. יפעת אריאלי כתבתנו לענייני התיישבות, את עם הפרטים. כן, ערב טוב ליטל. 20 שנה נלחמים בהתיישבות בכדי להנגיש את מערת המכפלה. כשנפתלי בנט היה שר הביטחון, הוא הפקיע את השטח ונתן 6 חודשים לארגוני השמאל להתנגד להפקעת השטח עצמו. התקופה הזו הסתיימה לפני כיומיים, וכרגע בימין מבקשים להתחיל להנגיש את המערה בכדי שאנשים עם מוגבלויות יוכלו להגיע לשטח ולהתפלל כמו כל האדם. ארגון בצלמו פנו אלינו היום וסיפרו לנו שחבר הכנסת אריאל קלנר שלח מכתב לשר הביטחון בני גנץ, בו הוא ביקש ממנו להנגיש את מערת המכפלה בהקדם, היות ותם הזמן שיכלו להגיש את ההתנגדויות. עוד דבר חשוב שאומרים לנו בארגון בצלמו, הוא שאין שום סיבה לא מוסרית ולא חוקית להמשיך את הדחייה הזו, ושכרגע באמת מה שצריך לעשות זה להנגיש את מערת המכפלה לכלל בני האדם, כולל אנשים עם מוגבלויות כמובן. דיברנו עם המינהל האזרחי היום שמספר שבתאריך הרביעי לשמיני התכנסה ועדת משנה שדנה בהתנגדויות ובהסתייגויות שהוגשו. החומרים נמצאים לפניה והיא קיבלה תקופה של 21 ימים לבחור את החומרים. כמובן שממש בעוד ימים ספורים התקופה הזו תסתיים, אנחנו נמשיך לעקוב מה תהיה ההחלטה, האם המינהל מתכוון להתחיל באמת להנגיש את מערת המכפלה לאנשים עם מוגבלויות, או שאנחנו נמשיך להמתין עוד 20 שנה בכדי לשמוע שאולי פעם אנשים עם מוגבלויות באמת יהיו שווים, וחוק הנגישות שהוחל ביהודה ושומרון כבר בשנת 2014 חל באמת גם על מערת המכפלה. אני מחזירה לך את השידור.
יפעת אריאלי, תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אנחנו נגיע הישר לדרום תל אביב למבצע חלוקת המזון ופעילות החסד של עמותת אחיעד, שחברה השנה ללוחמי מג"ב שם בתל אביב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו לפעילות החסד של עמותת אחיעד, על שם הרב אחיעד אטינגר שנרצח בפיגוע בשומרון לפני כשנה. היא תקיים השנה מבצעי חלוקות מזון לנזקקים בחגים בשיתוף שתי פלוגות מג"ב בתל אביב. מצטרפים אלינו עכשיו ישראל גבריאלו, יושב ראש עמותת אחיעד, ומפקח משנה אוראל גורש, קצין במג"ב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שלום, שלום לך. כן, אז ספרו לי על החמל, חמל החלוקה הזה שהקמתם שם בדרום תל אביב. טוב, עבר עלינו יום מפרך ומספק. ממש כיף לראות את החיוכים של, כל אותם 40 תושבים שהצלחנו להגיע אליהם אחרי תקופה ארוכה שישבו בסגר ובבידוד. סוף סוף לראות פרצופים שמחים מאחורי המסכה כמובן. זה מענג, בזכות כוחות מג"ב שהצלחנו להגיע, הגענו עם מספיק סדק כדי להגיע לרוב האנשים, ביום אחד חיסינו 40 משפחות, זה הישג די משמעותי. כן, אז בוא נעבור אליך המפקח משנה אוראל גורש, ספר איך נוצר החיבור הזה באמת שלהם איתכם במג"ב. טוב, אוראל גורש, אני מפקד צוות ביחידת שחר תל אביב, במג"ב מרכז. בעצם הקשר נוצר מרבנות של מג"ב מרכז, בעצם שהם שמעו על הפעילות שקורית לעמותת אחיעד של התרומה וההירתמות למען התושבים המבוגרים והקשישים שקשה להם בעצם בתקופת הקורונה להגיע לסופרמרקטים ולהביא מוצרי מזון הביתה באמת שיוכלו לאכול. ברגע שהם שמעו את זה ישר פנו אל העמותה ובאמת רצו שנגיע ונעזור ונכין מארזים ובעצם גם נחלק אותם. עד עכשיו, בעצם גם בשלב הזה, אנחנו עדיין מחלקים את המארזים גם בשעות האלה, ממשיכים לחלק את המארזים, עוברים בין הבתים בכתובות שקיבלנו, אחרי שארזנו את כולם וממשיכים להגיע אליהם עד הבתים. יש משהו ממש מקסים בחיבור הזה, כשראינו במהלך כל תקופת הקורונה את חיילי פיקוד העורף מחלקים את אותן מנות לנזקקים, ועכשיו גם מג"ב הצטרף לדבר הזה, ויש בזה משהו ממש מרגש. כן, אנחנו בעצם, זה הגזרה שאנחנו עובדים בה. אז אנחנו לומדים גם לעבוד, גם במובן המבצעי של לעזור לאזרחים, וגם במובן השני שאנחנו עוזרים להם בדברים שכן קשה להם, שבזמנים האלה זה לצאת מהבתים ולהצליח להביא מוצרי מזון הביתה. ישראל, כמה ימים אתם הולכים להיות שם באותו חמל שהקמתם, והאם אתם זקוקים למתנדבים, לעוד עזרה, אולי תרומות? אני אגיד לך את האמת, אפשר להגיד, כמשפט פתיחה, כל האנשים, רוב האנשים, לדוגמה שהקבוצה שלנו חילקה היום, שאלו אותה שאלה. תגידו, אתם תגיעו גם שבוע הבא? אנחנו צריכים אתכם עוד מעט ראש השנה. אנחנו אומרים לכולם, חבר'ה, אנחנו איתכם, אנחנו לא עוזבים אתכם. עד ראש השנה אנחנו מקווים להמשיך באופן שבועי, להגיע לאנשים. מקווה בעזרת כוחות מג"ב, אבל את זה אנחנו נראה בהמשך. כן, אנחנו גם כן לאחר מסע של גיוס כספים די ארוך, במיוחד בתקופה של הקורונה, בזכות האנשים טובי לב שנתנו חלק מכספם שקיבלו מהמענק לטובת אותם אנשים שאין להם. אז אנחנו רוצים להגיד לכולם, אנחנו פה, אנחנו לא עוזבים אתכם, עמותת אחיעד כאן. זה כל כך, כל כך מרגש, ובאמת נזמין את מי שרוצה לתרום שייכנס לאתר שלכם, לאתר של עמותת אחיעד. מי שרוצה לתרום, מי שרוצה להתנדב, ישראל גבריאלו ומפקח משנה אוראל גורש. תודה רבה לשניכם, ישר כוח ובהצלחה במבצע החלוקה הזה. תודה רבה. תודה לך. כן, עכשיו אנחנו לעניין הבא, קצת כלכלה עולמית. האם המיליארדר וורן באפט מהמר נגד הכלכלה האמריקנית? באפט השקיע לאחרונה בזהב, מה שמעלה את התהייה, האם הפטריוט האמריקני הגדול מעוטט כי כלכלת ארצות הברית בבועה ויש חשש לערכו של הדולר האמריקני? איצוק יהושע, מומחה לכלכלה עולמית, אתה כאן כדי להסביר לנו מה זה בדיוק אומר. בדיוק, כמו שאמרת עכשיו,
וורן באפט במשך 90 שנותיו לגלג לרכישת זהב. הוא תמיד היה אומר, למה לקנות זהב? הרי זהב, כשאני קונה אותו, אני בסך הכל קונה זהב, מסתכל עליו, הוא לא פרודוקטיבי, עד שאני מוכר אותו, אין שום משמעות. צריך להשקיע במניות, בחברות, זה מקום שמניב כסף. אז הוא במשך כל הקריירה שלו, על כל המאות מיליארדים שהוא ניהל, אף פעם לא כמעט והשקיע בזהב, זה לא מעניין אותו, הוא לא מאמין בזה. ופתאום הוא בא וקונה זהב. הוא אומר, מה שהכלכלה אומרת, יש שתי מקרים בהם הזהב הוא רלוונטי. אחד, זה משבר כלכלי, כמו שאנחנו נמצאים עכשיו, ושתיים, זה סכנה לערך הדולר, מה שנקרא אינפלציה. ואנחנו כנראה צופים עכשיו אינפלציה גדולה בארצות הברית. הרי מה האמריקאים עושים? הם מדפיסים כסף כדי לעזור לכלכלה שלהם, לתת לחברות, לתת ליחידים, לאזרחים. עכשיו, כשאתה מציף את השוק בדולרים, יש הרבה מזה, אז הערך של זה יורד. מה עושים אנשים בשביל לשמור על הערך של הכסף שלהם? עכשיו, בן אדם צופה בנו, כן? יש לו 10,000 שקל בבנק. בצורך העניין, יש עכשיו אינפלציה גדולה של 10-15%. בעוד כמה חודשים, יכול להיות שבאמת הכסף שלו ירד, הערך, אז הוא מגן על עצמו. הכסף החכם, מה שהוא בדרך כלל עושה, הוא מה שנקרא שומר על הערך, הוא קונה זהב, כי זהב, להבדיל מדולרים, אי אפשר להדפיס עוד. כן. זו סחורה שהכמות שלה מוגבלת בעולם. זה לוקח מאמץ מאוד גדול להוציא אותו, אבל אי אפשר להדפיס עוד ולהוריד את הערך שלו. לכן מה שוורן באפט עושה היום זה מאוד נדיר. הוא הולך על בטוח. כן, הוא מגדר את עצמו. הוא אומר, במקרה ותהיה פה אינפלציה חזקה, אני יהיה לי דרך לגדר את עצמי. עכשיו, זה מאוד מאוד חריג מצד אחד המהלך הזה שלו, מצד שני צריך להיכנס לפרופורציות. לוורן באפט היה עכשיו, אנחנו מדברים על זה כבר כמה שבועות ברציפות, בתוכנית פה, לוורן באפט כבר יש 150 מיליארד דולר, היה לו בחודשים האחרונים לבזבוזים, להשקיע בחברות, להשקיע בהשקעות נוספות. ובסך הכל, הרכישה הזאת של חברת קריאת זהב, בסך הכל חצי מיליארד. זה פחות מרבע אחוז מההון הפנוי עכשיו שהוא יכול להשקיע. לכן מצד אחד הוא מעוטט באופן חריג, יכול להיות שיש פה משהו שכולכם לא רואים, אינפלציה שאני רואה מראש, מצד שני אני שם עדיין סכום כסף מאוד קטן בהשקעה הזאת, ושזה גם למעשה איתות, שכנראה כן. הוא לא שם לזה כל כך הרבה משמעות בהקשר יותר רחב של כל ההשקעות שלו. כן, באמת מעניין, ועניין נוסף איתך איציק, האם התואר האוניברסיטאי שמציעה גוגל הולך להציב סטנדרט חדש לתארים האקדמיים? נכון, גוגל עכשיו באה ומציבה שבוע תואר חדש. גוגל באה ואומרת למעשה, אנחנו נמצאים בתקופה קשה, בואו אני אעזור לכם להשתלב לכל הצעירים, להשתלב בשוק העבודה. במקום שתלכו לאוניברסיטאות והם יכשירו אתכם, תנו לכם את הידע בשביל לעבוד, אחר כך אצלי בגוגל, למעשה לעבוד אצלי בגוגל זה בגדול לעבוד בהייטק, או תחומים נוספים שמושפעים מההייטק. היא אומרת, עזבו, תבואו ישר אליי. אני מלמדת אתכם, אני אלמד אתכם חומר הרבה יותר רלוונטי מהאנשים הכי רלוונטיים בתעשייה. עכשיו, זה משהו מאוד מעניין מה שקורה פה. כן. למה? כי זה גם מאתגר את האוניברסיטאות בישראל. גוגל באה ואומרת, אני לא סומכת יותר על האקדמיה. מה שאתם מלמדים את הסטודנטים לא רלוונטי לתעשייה. לא בהכרח נכון. מה? סליחה? לא בהכרח נכון, לא בהכרח משרת. בדיוק. וגם האנשים שנמצאים 30 שנה באקדמיה, חלקם כבר לא חוקרים, מלמדים אתכם איזה כלים אתם צריכים בשביל להשתלב אחר כך בשוק העבודה, משהו פה לא מסתדר. איפה זה קשור? אני דווקא רוצה לקחת את זה לשוק הישראלי. האוניברסיטאות בישראל מתוקצבות מכסף ציבורי. זאת אומרת, הן מתוקצבות מהמדינה. הלקוח שלהם הוא לא הסטודנט, אלא המדינה, היא צריכה לרצות את המדינה כמדינה משלמת. לכן האוניברסיטאות מאבדות את הרלוונטיות שלהם, כי סטודנטים באים אליהם, המטרה שלהם זה לא לרצות אותם, כן. כי לא הם בסופו של דבר משלמים את החלק העיקרי, כן? אל תיתו, 10,000 וקצת שקל האלה, זה לא החלק העיקרי, המדינה מממנת אותם. לכן האוניברסיטאות פה בהכרח לדעתי יהיה פה מהלך מאוד מעניין. יצטרכו להמציא את עצמם מחדש, לתת ערך יותר גדול, וזה בהכרח יקרה. למה? כי אנחנו רואים שגם התעשיות, כל התעשיות, כל החברות הגדולות, כמו גוגל, כמו פייסבוק, מאוד רלוונטיות כעת לשוק העבודה. הם היו הראשונות שבמרץ גם אמרו שאנחנו נעבוד שנה שלמה מהבית, כל העובדים שלנו. ומה קרה בשער המשק? שער המשק התיישר. אמר, אם גוגל וכל הגדולות יכולות לתת את האפשרות לעבוד מהבית, גם אנחנו נעשה את זה. מעניין. כנראה, אני צופה שזה מרתק, אנחנו משהו רואים את העתיד לפנינו. לחלוטין. הקורונה מאמצת אותנו להתחדש ולייצר יותר ערך ולהיות יותר פרודוקטיביים. כן. איציק יהושע, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה. אנחנו לעניין הבא, עדיין לא ברור האם שלושת משחקי ה-NBA שאמורים להערך הערב אכן התקיימו כסדרם, או שמה יידחו, כמו משחקי אתמול, כמחאה של שחקני וקבוצת הליגה על הירי של השוטר ג'ייקוב בלייק, גבר שחור מווינסקונסין. בואו נראה דברים שהם אומרים היום. אתה
past 4 months have shed a light on the ongoing racial injustices facing our African-American community. Citizens around the country have used their voices and platforms to speak out against these wrongdoings. Over the last few days in our home state of Wisconsin, we've seen the horrendous video of Jacob Blake being shot in the back 7 times by a police officer in Kenosha, and the additional shooting of protesters. Despite the overwhelming plea for change, there has been no action. So our focus today cannot be on basketball. כן, ומצטרף לנו עכשיו שמוליק מזרחי, שדר ספורט בערוץ 1. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז מי מתמול מסי ככה על ראש שמחתנו, אז הערב הזה דרמה גדולה מאוד ב-NBA, בכלל באמריקה, 3 משחקים הלילה נדחו, לא רק ב-NBA צריך לומר, גם ליגת הבייסבול, כדורסל נשים, והכל זה בגלל כמובן מחאת הגזענות, זו הפעם הראשונה ב-60 השנים האחרונות שמשחקים ב-NBA נדחו, זה משהו די מטורף, גם אז אגב בשנת 61, זה קרה בגלל מחאת שחורים בארצות הברית, אבל אין ספק שאם כן, אנחנו לקראת עוד דרמה מאוד מאוד גדולה. צריך גם לומר שנכון לעכשיו, עם דיווחים שככה בדקות האחרונות, כל הקבוצות כן בעד לחידוש המשחקים שאמורים להתקיים הלילה, למעט 2 קבוצות, לוס אנג'לס לייקרס, לוס אנג'לס קליפרס, שאגב, הן אולי 2 הקבוצות הכי חזקות ב-NBA, אולי מעמודות לזכייה, ואם הם לא ימשיכו, אולי זה יגרור כמובן בקבוצות נוספות לא להמשיך, אבל ללא ספק דרמה גדולה בארצות הברית, גם טורנירי טניס, כולם מזדהים, ואם חשבנו אולי שזה לא יגיע לספורט, אז גם בספורט זה מגיע, נושק, בהחלט... כן, ולא לגמרי ברור, ולא לגמרי ברור אם יתקיימו משחקים הערב או לא, ובינתיים חתנו ויועצו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, ג'רד קושניר, אמר כי הוא ישוחח עם כוכב ה-NBA, לברון ג'יימס, בעקבות אותה החרמת משחקי הפלייאוף. אכן כן, צריך לומר, ללברון ג'יימס כמובן יש השפעה מאוד מאוד גדולה על שחקני NBA, אולי הכוכב הגדול ביותר, מסי, של אתמול, אתם זוכרים, אז ככה הוא כמובן לברון ג'יימס, אנחנו די מניחים שאם לברון ג'יימס, התמיכה שלו תגיע, שכן צריך לחדש את הליגה, מדובר שוב כמובן, כמו בכל דבר, בהרבה מאוד כסף, וגם ככה העונה הזו מעוקבת בגלל תקופת הקורונה, אז שימי לב מה יכול לקרות, שימו לב מה יכול לקרות, אם גם העונה הזו תתבטל בסופו של דבר, אחרי כל מה שהם עשו בבועה, במתחם מיוחד, באורלנדו, שהם שחו בשביל ה-NBA במתחם דיסני, לא להאמין, עוד הרפתקה וטירוף בארצות הברית, כן. אבל תחושתי, הדברים האלה כן ייפטרו, והנה, עוד מחאה מאוד גדולה, נוכח המחאות האחרונות. כן, שנה לא פשוטה שם בארצות הברית, שמוליק מזרחי, שדר ספורט, ערוץ 1, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. לפני סיום נעדכן על מה שקורה עם ההוריקן בארצות הברית, הוריקן לאורה שפגע היום במדינת לואיזיאנה שבארצות הברית, והתחזיות מזהירות כי הוא עלול ליצור חומת מים מסיבית. הסופה שהקטה ביבשה בעוצמה 4 מתוך 5 היא אחת החזקות ביותר אי פעם במדינה, כ4 מיליון בני אדם חיים לאורך נתיב הפגיעה הישיר של הסופה, אבל הרשויות אמרו כי רוב התושבים עזבו למקומות בטוחים יותר בעקבות הוראות הפינוי. לפני סיום, תחזית מזג האוויר, מחר יהיה מעונן חלקית עד בעיר, תחול עלייה קלה בטמפרטורות, בעיקר בהרים ובפנים הארץ, בשבת תחול עלייה ניכרת בטמפרטורות וחום כבד ישרור בכל חלקי הארץ. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו הפטריוטים עם איתמר פליישמן, ובעשר, האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה ושבת שלום.